50 שנה של חדשנות ומצוינות. בשנת 1975 הקים פרופסור דוד מלאך מעבדה קטנה בטכניון עם חזון גדול. החזון היה להקים מעבדה שתעסוק במחקר, מעבדת מחקר לסטודנטים בתארים גבוהים. להפוך את עיבוד האותות והתמונות למרכז מחקר מוביל לא רק בישראל, אלא בעולם. מעבדה התפתחה יחד עם הטכנולוגיה ויחד עם מחקר של פרופסור דוד מלאך. אני חושב שהדבר אולי העיקרי שהביא אותי לכאן זה הקשר עם פרופסור דוד מלאך. ראיתי בזה כבוד גדול, ואז נשארתי פה וחשבתי שזה לכמה שנים, וזה באמת רק 38 שנים. במהלך השנים, אלפי סטודנטים, חוקרים ובוגרים, הצטרפו למסע שהשפיע על חייהם ועל העולם כולו. השגנו הישגים, ותוך כמה שנים הצלחנו גם לשפר את המחשוב. בשנת 1986 המעבדה כבר הייתה ידועה לשם דבר. זהו סיפור על מקום ששינה לא רק את האנשים שעבדו בו, אלא גם את עולם המחקר והתעשייה. אחד הדברים שמייחדים את המעבדה, שיש שיתוף פעולה הדוק בין ההוראה למחקר. זו אחת הגאוות הגדולות שלנו, שאנחנו מביאים פרויקטים גם מהמחקר וגם מהתעשייה. בערך שליש עד חצי מהפרויקטים שלנו הם ממש במימון של תעשייה. מעבדת סיפל היא בית למחקר אקדמי ולפיתוח טכנולוגיות ששינו חיים. לדוגמה, ניתוח אותות EEG לשיפור ההבנה של פעולת המוח, שיפור תמונות טרמיות והסקת תובנות ממצלמות זעירות. המעבדה לעיבוד אותות תמיד ראתה בעצמה את המעבדה המובילה בפקולטה. היא באמת ברמה מאוד גבוהה, ברמה עולמית. אחת המעבדות הטובות בעולם בתחום של עיבוד אותות ותמונות. המעבדה זכתה לאורך השנים בפרסים יוקרתיים בינלאומיים רבים על פרויקטים ומחקרים פורצי דרך. פרס בולט היה פרס של חברת טקסס אינסטרומנט, שזכינו במקום ראשון. הסטודנטים זכו ב$100,000. So this is a real system, very portable, you can move it from place to place. הפרויקט שאני הנחיתי היה הפרויקט שהוצג באירוע הפתיחה של שבוע החדשנות בתל אביב. Thank you very much. אך החותם האדיר שמטביעה המעבדה ניכר גם בזירה נוספת, בבוגריה. קודם כל החינוך של סטודנטים, איך לעבוד נכון, איך לחשוב, איך לפתח דברים. וצורת החשיבה של צריך לשמור על הדברים בסטנדרט מסוים של ביצועים, של תוצאות, להבין לעומק את הדברים ולא רק לבצע, זה משהו שמאוד ייחודי למעבדה. ולא לחינם, יש פה דורות של סטודנטים שהאבא עשה פה פרויקט, ולפעמים הבן כבר עושה פרויקט. דור שני פה למעבדה, שכן ההורים שלי באו והכירו פה במעבדה, ונכון לעכשיו אני עובד באפל. אז יש פה שילוב בין מקצועיות לשיח בגובה העיניים, הנחיה מאוד אכפתית. ולכן גם עד היום, בכל אירוע פקולטי מגיעים המון בוגרים שלנו, הם זוכרים את זה כאחת התקופות הטובות והנעימות בלימודים בטכניון. תמיד אנחנו גאים להציג אנשים שבוגרים שלנו, שאחד נעשה שר בממשלה ואחד מנכ"ל ביטוח לאומי, מובילים טכנולוגיים, ראשי פיתוח, ראשי מחקר, פרופסורים באוניברסיטאות ידועות. מהר מאוד כשהגעתי למעבדה, אז אמרו לי, ברוך הבא למשפחת סיפל. אני חושב שסוד הקסם שלנו זה ההתנהלות כמשפחה. כולם מכירים את כולם, כולם מעריכים את כולם, כולם אוהבים את כולם, אכפתיות, אנושיות. אני חושב שזה הדברים החשובים. סיפל, 50 שנה של מצוינות וחדשנות. כשאני מסתכל אחורה, עברו בעצם 50 שנה ביחד, ויש לי סיפוק רב לאן שהמעבדה הגיעה אחרי שנים כבר רבות. ובסופו של דבר, לצאת מפה מהנדסים טובים, ולצאת מפה גם אנשים שחושבים על טובת החברה. מי שכף רגלו דורכת במעבדה, הוא יודע שהוא זוכה. הדרישות גבוהות, אבל זה לגמרי משתלם בסוף. 50 שנה של אנשים ששינו את הדרך שבה אנחנו רואים את העולם. אנחנו רוצים לשמור על המורשת, מורשת המצוינות, הקשר בין אישי והקשרים עם התעשייה, ולפתח גם קשרים חדשים, גם באקדמיה בארץ וגם עם האקדמיה בחו"ל. זה להנביט את הכישרונות הבאים של ההייטק הישראלי וההייטק העולמי. אנחנו רוצים להיות מובילים עולמיים. אין לנו מקום אחר. והסיפור רק מתחיל.